ואיזה כיף שחזרתם לעוד פרק של מדור חפירות מיוחדות עם שירלי לוי. והפעם אני רוצה לשתף אתכם בנשיקות שלא יוצאות לי מהראש. אתם מוכנים? יאללה. הנשיקה הראשונה שאני באמת באמת לא מצליחה להוציא מהראש זה הנשיקה בין תובל שפיר לאליאנה תידר בגליס, שיונתן חוזר מגליסיה, הוציא טבעת לדניאלה, וזה היה פשוט רגע בלתי נשכח. אני רוצה אותך איתי ביחד לנצח. שוב בא לי לפקוד. And the next kiss, הנשיקה המטורפת בפוראבר בין האחים גדות, שעומר חזן מגיע ותופס אותם, כי הם אחים, הלו, מה הנשיקה הזאת פתאום? אני את הנשיקה הזאת כנראה לא אשכח לעולם. אבל רגע, עומר חזן קיבל מחבט לראש, הוא שכח את הנשיקה בסוף? שימו לרגע את הקטע. הוא שכח בסוף, הוא שכח בסוף, אבל הנשיקה הזאת לא תצא לי מהראש לעולם. בתכלס הם לא אחים, אבל בסדרה הם אחים. הם לא אחים. התבלבלתי. מה שגורם לי להישאב לתוך סדרה זה הפרק הראשון. על הפרק הראשון כבר הייתה נשיקה בין דואייט לנסיכה, הוא נופל והוא פתאום יוצא במאה אחרת, ומאותו רגע הוא הופך להיות האביר שלה. שזה מדהים! היום כל בחור שאני מנשקת בורח לי! ופה יש מחויבות, אני אוהבת את המחויבות הזאת. אז בואו נצפה בנשיקה הזאת. וואו. אז יאללה, חברים, איפה האביר שלי? אביר? אביר? אז אחרי כל ה-Lovey Dovey ו-Love is in the air, החלטתי לבחור נשיקה שהיא לא בהכרח נשיקה וואו, ולהפך זאת נשיקה שצריך ללמוד ממנה ולא לעשות אותה יותר בחיים. הנשיקה בתחנה בין שקד לנימי זה החבר הכי טוב של האקס שלה, והיא פשוט נשקה אותו. בנות, יש דברים שלא עושים. בוא נזכר בנשיקה הזאת. אז אני מקווה שלמדתם וצפיתם מה לא עושים. לא מתנשקים עם החבר הכי טוב של האקס או האקסית, זה לא קורה. למרות שהחבר של האקס נראה ממש ממש טוב, והוא מדהים וחתיך למות. אני יכולה לנשק אותו אם אני רוצה, את לא. בר ברימר, חיים, הגיע משום מקום, ופתאום הוא מופיע לי בכפולה 5, בתור איתמר, גם נראה טוב, גם זכה בתור הגבר הסקסי של 2020, וגם זוכה לנשיקה עם מלכת הפופ נועה קירל. על מה אתם מדברים? אני רוצה לנשק את נועה קירל, תביאו לי את נועה קירל. סליחה, אנחנו קצת נסחפנו עם הנשיקה הזאת, אבל וואו. נהייתי סמוקה. אפשר גם סצנה כזאת עם נוער? הנשיקה הבאה זאת הנשיקה הראשונה הלהט"בית על מסך הטלוויזיה שלנו בסדרת נוער. זאת סצנת נשיקה שהייתה בשכונה. בעיניי זאת הייתה נשיקה מרגשת ומהממת. בא לי לצפות בה שוב, אבל הפעם ביחד איתכם. אין ספק שלצפות בפעם השנייה של זה, זה אפילו יותר מרגש מהפעם הראשונה. אני מחכה לראות עוד נשיקות כאלה על המסך שלנו. ולסיום סיומת, בחרתי לכם את הנשיקה המהממת והאדירה בין נטע לדורי, שזאת שירה לוי ועמיתי הרמן וזיגי. וואו, הסתכלתי על השפת גוף שלה, על איך שהיא מדברת איתו, איך שהיא קצת מתביישת ונבוכה, והרגיש לי שהיא כל כך רוצה לנשק אותו, שסוף סוף ברגע האמת של הנשיקה, הם אפילו לא טרחו להוריד את המסכה. הם התנשקו עם המסכה. כמו סרט של גיבורי על. בוא נראה. איזה נשיקה, חברים. ואם יש משהו שאני אוהבת לעשות, זה לנסות דברים חדשים. ואם כבר לנסות דברים חדשים, אז למה לא לנסות איתכם? אה? אני אף פעם לא התנשקתי עם מסכה. נחמד, אוורירי, מגע בדי, אבל בהחלט מדליק. אני אהבתי. עד כאן הנשיקות הבלתי נשכחות שלי. אני בטוחה שגם לכם יש נשיקות שאתם לא תשכחו לעולם. אז אני מזמינה אתכם עכשיו להיכנס לעמוד של הוט ויודי יאנג ולבחור את הנשיקות הבלתי נשכחות. אני מתרגלת.